אחותי, חיים שלי, כמו שהבטחתי לך, מולדת 40, אני חוגגת לך בדוביי. עד 120 יפה שלי, אושר, נחת, בריאות, תגלי את הזקן שלך והרבה אהבה ובהצלחה, ומאחלת לך את כל הטוב שבעולם, אני שרופה עליי. נשיקות מדוביי. מיכל אהובה, מאחלת לך המון רוגע ונחת בחיים, זה בטוח יוסיף לך כמה שנים. תחיי את החיים, תהני מכל רגע ותישארי אישה מדהימה ואהובה כמו שאת. אוהבת אותך מלא מלא מלא. את הכי אוהבת במיכל? מיכל כנה ואמיתית וחברת אמת, אפשר לסמוך עליה. ומה מיוחד במיכל? כנה. מהמם, וחוויה משותפת מצחיקה? 6 קילו פעם ביומיים. שמתי אדום כדי הצבע שאת אוהבת. שמתי את השרשרת שהכנת לי. החיים שלי אני שרופה עלייך. את החברה שכל בן אדם רוצה ומייחל לו. את מהממת, את מקסימה, אמא טובה, את אישה טובה, את עובדת טובה, ואת ועד טוב. תמיד יוזמת, תמיד עושה, תמיד בשביל. אני מאחלת לך שתהיה הכי מאושרת, לצד שי והבנות, נחת מהמשפחה, וזהו, זכיתי בך. אוהבת אותך, חיים שלי. מה את הכי אוהבת במיכל? אני אוהבת במיכל את הכנות שלה, את האותנטיות שלה, שהיא פשוט שקופה. מה מיוחד במיכל? הלב הטהור שלה, אין את זה להרבה אנשים, וזה דבר שמאוד מייחד אותה. חוויה משותפת מצחיקה? אני יכולה להגיד בשתי מילים, סמלת אור, 3 מילים, סמלת אור שחורה, היא כבר תבין. מיכל, אהובתי שלי, מגן אשכולית ועד גיל 40, חברה מושלמת ולאישה מושלמת כמוך, אימא לתפארת, רעיה מהממת, חברת אמת. רק בזכותך אנחנו מצליחות להיפגש ולשמור על קשר טוב ואמיתי. אני מאחלת לך המון בריאות בראש ובראשונה, המון אושר, נחת מהבנות המהממות שגידלת ביחד עם שי. תהני מהיום הזה שלך ותישארי צעירה לנצח. את אישה מיוחדת, מיוחדת, מיוחדת. אוהבת אותך המון המון המון. היא אוהבת במיכל. את התקתקנות שלה, את העמידה בזמנים. אצלה זמן זה זמן, קובעים שעה, קובעים מקום. לפני שהשעון יודע מתי צריך להיות, היא יודעת. מה מיוחד במיכל? הטוב לב שלה, הרגישות שלה. היא תמיד מסתכלת בעיניים טובות ורגישות, ותמיד יש לה לב הכי טוב, ואני אוהבת אותה. חוויה משותפת? אז בהקשר של הלוחות זמנים, היינו בטיול בספרד ביחד, ותמיד קבענו להיפגש בבוקר, ואני ובעלי כרגיל השעון המאחר, והיא לפני שהמדריך קם, היא כבר סיימה לאכול, סיימה זה, עומדת בחוץ, תוקתקת. בקיצור, לקנא בו בקטע הזה. קודם כל אני אאחל לך מלא מלא מזל טוב, בריאות, אושר, נחת, שמחת חיים. מה אני הכי אוהבת בך? את הצניעות, את הפשטות, את בן אדם מיוחד, חוויה משותפת. השם של הבכורה שלנו היא שירז. אנחנו ככה, יש בינינו הרבה דברים משותפים שאנחנו תוך כדי מגלים אותם. בן אדם מיוחד, ואני מאחלת לך את כל הטוב שבא. לי האהובה שלי ועד הבית המקסימה שתמיד זורמת להכל. מאחלת לך ליום הולדתך, ים של בריאות לך וכל היקרים לך, נחת, שלווה, הצלחה, אהבה וכל הטוב שבעולם. אוהבת אותך, יפה שלי. הכי אוהבת במיכל את הכישרון שירה שלה. מי שלא מכיר, וואו, אתם הפסדתם. ברצינות מיכלי, אני אוהבת אותך מלא. יש לך מקום ענק בחיים שלי, בלב שלי, ואני מאחלת לנו שגם בעוד 40 שנה אני אעשה לך את אותו הסרטון ואני אגיד לך כמה אני אוהבת אותך. יום הולדת שמח.